רחמים עצמיים זה דבר טוב. תרחמי על עצמך. תרחם על עצמך. זה טוב. זה טוב. אם אתם מחכים שיגיע פאנצ'ליין, הוא לא יגיע. אני באמת חושב כך. יש את אלה שאומרים לך, אל תרחם על עצמך. תפסיק לרחם על עצמך. אני אומר, תרחמי. בטח שמגיע לך לרחם על עצמך. זה שאת חיה בעולם הזה זה נס. זה שאתה סובל עד היום את אשתך או את הילדים שלך, זה נס רפואי. העולם הזה מזוין. בטח שתרחם על עצמך. אני מרחם על עצמי שבכלל יצאתי מהבטן של אמא שלי. מי רצה לצאת? מישהו שאל אותי? מי שאל אותי? היה שם טוב, קיבלתי אוכל, היה שקט, לא היה זמזומים. לא הייתה אחריות. מי רוצה לצאת מהבטן בכלל? אני מרחם על עצמי. עד היום על זה שיצאתי מהבטן. אני מרחם על עצמי שאני אבא וצריך לסבול לפעמים את הארבעה חוליגנים האלה. אני מרחם על עצמי שאני צריך להיות רק עם רותי ולא עם אנג'לינה ג'ולי או עם מלא בחורות אחרות שממש בא לי כל יום להיות איתם. אני מרחם על עצמי, זה קשה, זה קשה. אז כן, אני... רותי, אני מרחם על עצמי. למה לא לרחם על... מותר, חמלה, חיבוק, אני מחבק את עצמי. שוקי בוקי, זה בסדר. נורא חשוב לרחם על עצמך מדי פעם. למה להתנגד לזה? להפך. לקנות חולצה, לחבק מישהו שאתה אוהב, ללכת לבריכה, להישאר בשירותים עוד 5 דקות לפני שאתה יוצא משם. נורא חשוב לרחם על עצמך.